כאן אסי עזר. ודפנה לוסטיק. ואם אתם שומעים אותנו עכשיו, סימן שאתם כבר נהנים מרדיו דיגיטלי. אז הורידו עכשיו את האפליקציה החדשה של רדיו תל אביב, ותוכלו להזין לתוכנית הבוקר עם אסי עזר. ודפנה לוסטיק. נכון, בשידור חי או בהזנה חוזרת, בכל שעה, בכל מקום. בארץ ובעולם. מדהים. Plus infinity. Do not.